צה"ל ירה אש תותחים אל תחום סוריה שממנו נורתה פצצת מרגמה על רמת הגולן. לצה"ל אומרים כי זיהו פגיעות מדויקות במקורות הירי. זו פעם שנייה שישראל יורה את תחום סוריה מאז מלחמת יום הכיפורים. כך מוצא כתבנו בצפון, עידן עזמי. אל מערב הנגב נורו שתי רקטות גראד. אחת פגעה בעיר נתיבות ואחרת בשטח פתוח. איש לא נפגע אך נגרם נזק לחנויות. כמה בני אדם לקחו בחרדה וטופלו. כך מוצא כתבנו בדרום, ניסים קינה. שר הביטחון והרמטכ"ל עושים כעת הערכת מצב על המצב בדרום. כך מוצא כתבנו כרמל המנשה.
נחל ירה אל שטחים אל תחום סוריה שממנו נולדה פצצת מרגמה על רמת הגולן. בצה"ל אומרים כי זיהו פגיעות מדויקות במקורות הירי. זו פעם שנייה שישראל יורה אל תחום סוריה מאז מלחמת יום הכיפורים. כך מוסר כתבנו בצפון, עידן אבני. אל מערב הנגב נורו שתי רקטות גראד. אחת פגעה בעיר נתיבות והכל המפקד פתוח.